משפחת ערד היקרים והאהובים, העיר ערד. אנחנו פה, קיבלנו צו 8, ויש פה לוחמים סדירים, נלחמים, מתבוננים, ובזכות התפילות שלכם, בזכות הגב שלכם, בזכות התרומות שאתם נותנים, אין, מרגישים את האהבה שלכם, את הנתינה שלכם, ואנחנו פה עושים הכל בשביל שעם ישראל יחייך עוד מעט. נכון, עכשיו אנחנו עצובים, קשה לנו עם המצב, אבל עוד מעט אנחנו נוכל להרים את הראש. איזה עוצמות, איזה גדולה, איזה יכולת, אל תדאגו. אני יכול להגיד לכם שהלילה, כבר הלילה שעבר, היו תוצאות מדהימות, תוצאות טובות, אפשר להתחיל לחייך, ואנחנו ננצח רק ביחד. אחדות, אין כמו אחדות. וואלה. עכשיו תחזור. תודה רבה לקהילת הביתה, טוב להודות לשם. Queria agradecer em nome de toda a base aqui por Sharon. Obrigado pela baita, pelo prato quente, gostoso. Queria agradecer, obrigado por tudo mesmo, esquentou a gente está aqui, tudo bom, obrigado. We just want to say thank you very much for all your support for us, for Golani Gdud 13. It makes us, we are very appreciative your support to our soul, to our mentality power. You give us a lot of power and energy. Thank you very much. We cannot succeed without your help. We're so grateful. You know English more better than me. צהריים טובים לכולם, אני קובי שבת, אני יושב ראש האגודה למען החייל בעיר אריאל ובאיו"ש. אני רוצה להודות לכם, לעמותת הביתה, שתרמתם לנו סכום נכבד, שבזה אנחנו נקנה, אמרתי כבר לנתן, אני כבר הזמנתי ציוד לחיילים, כפפות טרמיות מיוחדות ללחימה. אני מודה לכם מאוד בשם האגודה למען החייל, יישר כוח גדול, תמשיכו ככה. תודה לנתן. תודה שאתה עושה כל כך הרבה. תודה נתן, תודה רבה. קהילת טוב ישראל והביתה, תודה רבה על כל העזרה שלכם לחיילים, אתם מאוד מאוד עושים לנו. Thank you very much. תודה רבה, thank you very much. תודה רבה לרב אריאל, לרבנית שריל היקרה ולכל הקהילה של בית הכנסת הבינלאומי בתל אביב ולכל התורמים. תודה לכם על ערב מקסים שאתם מארגנים לחיילים של הגדוד. אנחנו נמצאים באיו"ש, חיילים שנמצאים כאן מ-7 לאוקטובר, שעובדים מאוד מאוד קשה לשמירה על העם, לשמירה על הבית, לשמירה על מדינת ישראל, ועשיתם לנו שמח. יש פה הרבה חמין והרבה צ'ון, וזה יהיה ערב מאוד מאוד חם עם הרבה סמיכות שהשגתם לנו בתרומה, תרמוסים, וכל שאנחנו יכולים להגיד לכם זה תודה רבה, ותמשיכו עם העבודה החשובה, ועם ישראל חי. ותודה לכל היחידות ששומעים על האלה שהשם ישמור עליכם. אמן, תודה רבה, תודה רבה.